איתם. J'espère que vous l'avez gardé une plage. Ça, cette couleur-là, est-ce que ça marche bien ou pas? אז תגידו, על מה צחקתם? מה, זה חרב אמיתית? תדברו איתנו? מה, זה נושא לא, לא נושא איתנו, אבל נושא... מקרוב? כן. מה כתוב שם? לא, שמפעילה אותה. אבל לא יכולים לעבוד לך חברים? מה, אתה רוצה להגיד לי שבספינה, חודש בספינה זה עלה פחות מלטוץ? עם האוכל והכל? אני לא מאמינה. זה צחוק. גם אני. אבל... יש רק אחת כזאתי? ספינה כזאת? בדיוק? כן, יש רק אחת. אולי עוד אחת. יש עוד אחת כזאת, חואן? לא? מה, אז ראינו את היחידה שבעולם? כן. בוא'נה, אבא. כזאת, כן. אין עוד. הוא גם מזהיר את כל הספינות של הספינות שלא יתקרבו. שלא יתקרבו. למה, הוא יכול לעשות להם משהו? לא, בטח זה יכול גדולה. אתה רואה? אחד דוחפת ושניים מושכים. יפה. מה? הנה, מי עכשיו... מי עושה את זה? עוד הספינה הקטנה הזאת. לואי ז'וליאן. עדיין גלים כאלה, זה אומר שהוא עדיין מושך. הוא עדיין עושה משהו. בואי חביבי, פותח אותה, בואי חביבי. האמת היא שלא, זה כבר לדעתי. תקן. הנה, זהו. עכשיו... זה חבל, זה כבל שמחובר לחבל, שמנתקים את הכבל ואז מושכים את החבל. הוא אומר תודה עכשיו לכל מי שסובב אותו. מאחלים לו נסיעה טובה. יש רק אחת כזאת בכל העולם? ומה קורה אם נגמר לה הדלק באמצע? זה בעיה. אחר כך אפשר להגדיל ולהקטין כדי לראות חלקים.